תראו, יש שתי מדרשים שסותרים זה את זה בשתי מקום, פעמיים. מה כתוב? אחור וקדם צרתני. אדם, הקדוש ברוך הוא ברא את האדם, אחור וקדם צרתני, אחור למעשה בראשית. האדם נברא אחרון לבריאה. מתי נברא האדם? ביום שישי. למה? הגמרא אומרת שתי פירושים. למה נברא האדם אחרון? ריבונו של עולם. האדם, נזר הבריאה, עיקר העיקרים, בשבילו נברא העולם, שם אותו אחרון. אומר המדרש שתי פירושים. מצד אחד אומר המדרש, למה נברא האחרון? שאם יבוא להתגעות, יגידו לו, מה אתה מתגאה? יתוש קדמך. יתוש נברא לפניך. אתה רואה את היתוש אף באוויר, עושה לך טרנטה טרנטה, אבל לפניך. אני לפניך. מה אתה? אני נולדתי לפניך, הלאה. זה אחד. פירוש שני, למה נברא לך האדם האחרון לבריאה? אומר המחמורים חזל, אתה יודע למה? כי האדם הוא כל כך חשוב וכל כך מיוחד, לא מתאים להביא אותו באמצע הבריאה. עדיין לא הכל מוכן. אנחנו נחכה שהכל יהיה מוכן, יהיה מדשאות, יהיה עצים, יהיה מים, יהיה הכל. עכשיו תבוא לעולם מוכן. אתה מדי חשוב בכדי להביא אותך באמצע העבודה. כן? אני אביא אותך באמצע העבודה, אני אביא אותך על מוכן. אתה אומר לשתוך חכה, נתחתן איתך. מה מביא אותה על בית, על מוכן, על הכל? וואו, הכל מוכן. זה, אז מצד אחד רואים שהאדם הוא מאוד חשוב. מצד אחד הוא על הפנים. מצד אחד אתה הכי גרוע, יתוש נולד לפניך, אז מה אתה עושה רעש? מצד שני, וואו, אתה צריך להיות אחרון כי אתה חשוב. אני לא מבין, אז האדם חשוב או לא חשוב? שוטרים זה את זה. עוד מקום. בהמשך פרשת בראשית, בפרשת בראשית שני מופיעים. כתוב, הקדוש ברוך הוא אומר לאדם הראשון, פרו ורבו ומילאו את הארץ וכבשוה. הורדו בדגת הים ובעוף השמיים. אומר רש"י בשם חז"ל, מה זה הורדו בדגת הים? רדו מלשון לרדות. והוא רודה מתפסח ועד עזה. מה זה רודה? שולט, רדיעה, שליטה. אז הורדו בדגת הים, אתם תשלטו בדגת הים ובעוף השמיים, האדם שולט. אומר רש"י, פירוש אחר, הורדו, אתם תרדו מתחת לבעלי החיים, אתם תהיו יותר נמוך מהם. לא הבנתי. שתי מאמרים, בשתי מקומות, פעם אחת יתוש קדמך, פעם אחת אתה הכי חשוב, פעם אחת אתה שולט בהם, פעם אחת אתה מתחת לבעלי החיים. מה האמת? אבל היסוד הוא הכי פשוט בעולם. אם האדם באמת מצד גופו, ודאי שעדיף להיות יתוש. ודאי שעדיף להיות בעל חיים. וכשאתה יורד, אתה יורד מתחת לבעלי החיים. אני עוד לא ראיתי סוס נרקומן. ראיתם פעם? עוד לא ראיתי חזיר שותה בירה. לא ראיתי. לא ראיתי מסבעות של פילים. לא ראיתי. לא ראיתי בתי קפה של קופים. לא ראיתי. אבל תראו, בהמה, במה. מה שיש בה זהו. היא לא יכולה להתקדם יותר מהטיפשות, ממה שיש בה, מהבהמיות שלה. זהו. אין לו סמים זהו, הוא נעצר פה. אדם, יש בו שני דברים. אדם, יש בו שורש גשמי שזה הגוף, ויש בו את השורש האלוקי שזה הנשמה. הרמח"ל אומר, המהר"ל מפראג אומר אדם, אדמה לעליון, זה מושך למעלה, זה הנשמה, ויש אדם, אדם מלשון אדמה. יש משהו שמושך אותך כלפי מעלה, משהו כלפי מטה. וזה המלחמת האיתנים, המאבק האיתנים שיש כל החיים שלנו בין גוף לנשמה. מי שגיבור, הכובש את יצרו, אז הוא מושך כלפי מעלה. ומי שלא, נמשך כלפי מטה. הגיבור מתעלה, מתגבר על הסוס ועולה כלפי מעלה. אבל אם לא, הוא יורד מתחת לבעלי החיים.